מבלבלת לו את הראש, הלו. שלום, זה בית מרקחת? כן. שלום, גברת. שלום. אני יש לי קצת איזה פרובלם. בבקשה? אני מדבר אדון איינהורן. כן. גברת, מי מדבר? הגברת מדברת? כן. תראי גברת, אני שלחתי את הבן שלי לפני 3 ימים כן. בשביל שיקנה לי כדור, בשביל כאב ראש, פלגין. כן. זה הכל, אבל אני מאז שאני לקחתי כדור, יש לי שלשול כבר 3 ימים. אולי אתם תגידו לי מה אתם נתתם לי? מה? אני אומר לך מה? אני לפני 3 ימים שלחתי את הילד בשביל לקנות כדור לכאב ראש, ואני כבר 3 ימים יש לי שלשול. אז מה הוא נתן לך, הילד? הוא נתן לי מה אתם נתתם לו. אני ביקשתי פלגין, אולי זה כדור אחר, אני לא יודע. אבל הוא נתן, זה בקופסה? מה, הכדורים? כן. אני חושב בקופסה, אני לקחתי כל מה שאמרו לי. הרופא אמר, יש רק כאב ראש, תיקח בוקר, צהריים וערב. לקחתי. כן, אבל הקופסה, איך הקופסה, אדוני? מקרטון. כן. ונפתח משני צדדים. כן. ויש שם כתוב בעברית. כתוב פלגין? לא יודע, כתוב בעברית. אני יודע מה כתוב, ואם אני יודע לקרוא עברית אז אין בעיות, אם אני לא יודע מה כתוב. לא, כתוב גם בלטינית. בלטינית לא כתוב שום דבר. רק רגע, חכה. טוב, בסדר. כתוב בעברית, ומתחת לזה כתוב בלטינית, פלגין. לא, אצלי לא כתוב כאן שום דבר. אבל... כתוב כאן, אני רואה, כתוב כאן בעברית כתוב? כן. יש ציור של מיקי מאוס? לא, זה מה פתאום? לא ציור של מיקי מאוס? לא. אז מה אתם נתתם לו? אני לא יודעת מה הוא ביקש. אני אמרתי לי, יש לאבא כאב ראש, שבים היה כדור. הוא בא, הביא מהיה כדור, אבא לקח, אבא לו כאב ראש, אבל יש לו שלשול. זה נכון. אתה יודע מה, אדוני? איפה אתה גר? אני גר בשוקולוב 16. אז תשלח את הילד, מה הכדורים? הילד בקייטנה, אין אף אחד. אני כבר 3 ימים לא יוצא מהבית, אני עם שלושול, את מבינה מה קורה? וזה גם הכניס אותי להוצאה. זה גברת, לא, אתם לא יכולים לעשות דברים כאלה. אני בכל זאת, הבן אדם... אני לא מבינה מה אתה רוצה, אדוני, תביא את הכדור. אבל אני לא יכול לצאת מהבית, גברת, אני כל 5 דקות רץ בפנים, את לא מבינה? איזה בית מרקחת אתה מתכוון? זה כתוב אצלי בית מרקחת בריאות, זה אתם? כן! עיין הבריאות, מה כן? אני בא בן אדם בריא עם כאב ראש, עבר כאב ראש. זה בא וביקש כדורים לכאב ראש, מתי זה היה? שלישון. איזה יום? שלישי. רק רגע, אני רץ, סליחה רגע, רק רגע חגיבר, רק רגע, אני צריך אותם לרוץ, רק סליחה, כן? כן. ששלחו אותו לקנות כדורים לכאב ראש, כתוב, אני לא יודעת מה, כתוב ציור של מיקי מאוס. איזה ציור של מיקי מאוס על הכדורים? איי, איי, הלו? כן? אוי, יותר טוב, יותר טוב. איפה, את מבינה, אני כל 5 דקות אני רץ, אני לא יכול יותר, אני 3 ימים, אני לא בן אדם, אני לא בן אדם. אשתי לא מכירה אותי, אני הייתי 64 כאילו, עכשיו אני 41. זה נורא מה קורה אצלי, זה נורא. אולי מישהו יכול לבוא ולעצור את זה, אני לא יכול יותר. אז תקרא לרופא, אדוני. מה זה תקרא לרופא? גברת, אני מספיק, אתם הכנסתם אותי להוצאה, אני אכלתי ארוחה יפה מאוד לפני 3 ימים. הכל הלך, הכל הלך. ככה עושים דבר כזה? מה אתה רוצה? לא מבינה, אדוני. תעצרו לי את זה, אני לא יכול יותר. אני לא יכול, אני... רגע, בוא תדבר איתו, רגע. תשאל אותי. הלו. רק רגע אחד. סליחה, אני רץ עוד פעם, רק רגע. כן? הלו. הלו. אכלת אותה.